שלום, רגע, אני אשים את עצמנו, מוני בדרך. תילי! את ציפקה אני עוד רואה, אבל אותך בכלל לא. נו, אז עכשיו אנחנו, אני פה עכשיו עד סוף אוגוסט. אני רק מצטערת שלא השגתי את הטקסט, אבל בסדר, אין הכל. לא קרה שום דבר. טיפי, את באמריקה? מה פתאום? אני פה! את פה! אני לא מבינה, איך אתם דבוקות אחת לשנייה? ואני עוד אומרת, טוב, יש המצאות שאני עוד לא מכירה בה. עוד חודשיים לא הקלטנו, מאז שציפי באה, והגעתי שלשום בערב, ובגלל זה היינו צריכים היום לומר, כי אנחנו פה שתינו. רגע, אני מתקשרת למוני בפלאפון לשאול איפה הוא. איפה אתה, מוני? איפה המצלמה? תראי לו איפה המצלמה. תראי לו איפה. פה באמצע. אנחנו צריכים להסתכל עליהן. פה צריך להסתכל. לא. על הבנות. לבריאות. סנדרה, מה קורה? אז מתחילים? בעברית, נכון? כן, כי אני צריכה להגיד, כי לימה שלי בניו יורק לא מבינה עברית, אז אני צריך להגיד לה מתי להתחיל את זה, לא את הקשקשת שלנו. אז מתחילים. שלום, צילי. שלום צילי. כן, ואנחנו פה בתוכנית שנקראת תזוזמן, שזה ביחד. נכון. נכון? כי אנחנו ביחד עכשיו ארבעה, לא שלושה. אנחנו כתף אל כתף. כתף אל כתף. עם מוני וסנדרה, נכון, כתף אל כתף. נכון, ורק שתדעו שאנחנו פוגשים אנשים שאנחנו רוצים להעשיר את נשמתנו. את נפש הפנימית שלנו, וגם להרחיב את תאי המוח, והחלטנו שמי יותר, תאי המוח, ומי יותר מתאים מסנדרה שדה, ראית? רק סנדרה. מוני מושונוב, חכי שנייה אחת, חכי שנייה, שבוא נגלה גם את הסוד, שאנחנו הולכים לחפור להם. לא, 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 לא מגלים. לא, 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 אני לא מפחד, צילי. הולכים לחפור להם דווקא על משהו שמאוד מעניין אותנו. אותנו, שזה הכיסאות. אז בואי תציגי אותם רגע. יאללה. תציגי את סנדרה ומוני. כן, כבוד לאנשים. כן. סנדרה ומוני. סנדרה איס. אחד מהפאוור קאפל של התיאטרון הישראלי. פאוור קאפל זה משהו ניו יורק. לא, אנחנו מכיכר דיזנגוף, אם ידעתם, שם גדלנו שתינו, בכיכר דיזנגוף ובכוף הפינת דיזנגוף. גם תילי גרה? כן, כן. בנות פרפומריה, והיא ממש בר כוכבה, והיא מכירה את כל המשפחה שלי, ואת המשפחה וכולי וכולי וכולי. אצלנו זה לא פאוור קאפל. כשאני הייתי קטנה, אמא שלי הייתה שולחת אותי לשושנה. אמא שלי? לשרפובה. להביא כל מיני דברים. נכון. ואז שושנה הייתה אומרת לי, צילינקה, אם זה לא הולכים ככה, צריך להכניס את זה בסקיק, כי זה הטמפונים. נכון. אבל גם אחרה קנדומי. אחרה, אמא של... לכל השחקנים. לכל השחקנים של הבימה וזווית וכל אלה. אבל אנחנו פה בדיוק לדבר עם... זה האנשים הכי נחמדים. ציפי נורא מתרגשת. סנדרה יותר נחמדה. אתה יודע מה? גם אתה נורא נחמד. אל תיקח. אני בסדר, אני חביב, אבל טובת לב אמיתית זו הגברת הזאת. נכון, רק להגיד לך שאתה אמרת שאימא שלך בת 100.5. 100.5, כן. 103. באוקטובר. נכון, נכון, עוד מעט 101. נכון, ואני אמרתי השבוע למשפחתי שכשאני אלך בגיל 100, נא לכתוב על המצבה שלי, המשיכה הלאה. יפה, זה רעיון טוב. לא, אני מבקשת שיהיה עם שיר. לא, לא, באמת, באמת. זה באמת רעיון יפה. זה הולך להיות בצבא. וזה מזכיר לי את אמא שלך ממשיכה הלאה, ובטח, תחכה, אני עוד אגבה. אני עוד זוכרת את אבא שלך, את המתבדים בנחלת בנימין. נכון, נכון, אני זוכר. אני זוכר שדיברת איתי על זה, הייתי הולכת לקנות שם בדרך קראו לחנות, גלריה לבדים או משהו כזה. אני זוכרת שזה היה בצד המערבי של נחלת בנימין. נכון, נכון. סנדרה, את יודעת איפה מערב ומזרח? אני לא. אני גם לא, אני איתה. בצד של הים. הים זה מערבי. נכון. איפה הים נמצא? שם. איפה נמצא הים? חברים, לפני שאנחנו נשאל אתכם מה התוכניות שלכם ל-40 שנה הבאות, אנחנו עכשיו רוצות ללכת אחורה רגע, כי בטח כולם מצפים איתנו שאם יש לנו את סנדרה ומוני שנצחק ונקשקש את זה, ואנחנו בכלל לא בעניין. אנחנו כן בעניין, כי לא לשכוח, תגידו לי, אני מהכיסאות יצאתי
אני לא יודעת מה זה, זה משהו שבין נפרמת. רק שנייה, רק שנייה, אף אחד לא יודע על מה את מדברת. נכון. יש לנו, קודם כל, אנחנו רוצים לדבר על תיאטרון. נכון. ולא על טלוויזיה. נכון. ולפני 20 שנה, לפני 20 שנה, מוני ביים, נכון? זה היה 20 שנה. אהו, זה עבודת הבימון. בדיוק, כן, כן. 21, משהו כזה, כן, כן. נכון. זה היה המחזה הראשון שביימת, רוני? כן, כן, זה המחזה הראשון שביימתי. לפני 20 שנה, יש כמה דברים. קודם כל, אתה יודע, יש כמה מחזות שאני רואה אותם באופן קבוע. מחכים לגודו, כל הפקה, כיסאות, כל הפקה. שלוש אחיות. שלוש אחיות, כל הפקה. גנדו בבנים. למרות שיש לי את שלוש אחיות, יש לי קצת בעיה עכשיו, כי אף אחד לא לוקח אותם למוסקבה, אז הם בעס אותי, ואני מחכה, אני עושה הפסקה איתם. מה זאת אומרת, אף אחד לא לוקח אותם למוסקבה? אה, בעלילה. כל הזמן מבקשות להגיע למוסקבה, ואף אחד לא שם עליהם. אבל לא, רגע, ועכשיו דיברנו על זה, שיש לי קולגה באוניברסיטה, שכתב מחזה עדג את בית הבובות. בית הבובות 2. 2. זה שהיא חוזרת הביתה. אה, אוקיי. משהו כזה. אז היא... מותר לעשות דבר כזה? כן. הוא לא מעתיק כלום. לא, אבל הוא משתמש בשם וזה. טוב, בסדר, חולים. וצילי רוצה שנכתוב, סנדרה, תקשיבי, את... אני רוצה שהחיות תהיינה במוסקבה. שיגיעו למוסקבה, ועכשיו הם מתחילים את המחזה. אז תקשיבי על זה, מאמי, וזהו. אז גילה אמרה לי, גילה מגור אמרה לי, עכשיו שכנראה הם נוסעים עם ההפקה של שלוש החיות הסכנות למוסקבה. אמרתי, אולי יעשה צדק בחנן סניר, ייקח אותם למוסקבה. אבל אני לא יודעת אם... תראי, את האמת להגיד לך, אנחנו... בואי רגע אחת נדבר איתם, כי הקול שלהם צריך לשמוע יותר בספייס. אבל אנחנו מאוד נהנים. אנחנו מאוד נהנים. הם יכולות להמשיך. לא, כי זה מסקרן פתאום. לא, אנחנו מקשקשות. שלפני 20 שנה באתי לאבימה ונכנסתי לכיסאות בשוויון נפש, כי הייתה הפקה של... אני זוכר שבאת. כן, ואני זוכרת שיאנקלה אגמון, זיכרונו לברכה, האחד והיחיד הגדול מכולם, לגמרי. אמר למוני, אתה צריך לביים. ובחרו את כיסאות, וואו. וזה היה באולם הגדול, ואני עד עכשיו יש לי צמרמורת. יצאתי... כן. אמת, זאת הייתה ההפקה הכי טובה של כיסאות. אני אגיד לך, מה שקרה שם זה שתמיד אתה לא מאמין שאתה רוצה לעשות עוד דברים במקצוע, זאת אומרת לביים, אני כל הזמן משחק, זה לא עניין אותי, זאת אומרת, עניין אותי רעיונית, כללית, אבל לא פרקטית להתחיל לביים. ואז נזרק להעביר הרעיון של הכיסאות, כי כמו שאמרת, הכיסאות זה באמת אחד המחזות המופלאים ביותר שנכתבו על ידי יונסקו, יליד... רומניה. אוקיי? ומה שקרה שם בכיסאות זה שבאמת ינקלה אגמון, בגלל שהוא היה כזה נדיב, מבחינת ראייה למרחק ולתת הזדמנויות לאנשים, מאוד נדיב בנושא הזה, אז הוא העלה את הרעיון, אנחנו העלינו את הרעיון, סנדרה העלתה, והוא חזר אליה אחרי שנה עם הרעיון, ואיכשהו זה קרם אור וגידים, ואז החלטנו שאם זה כך, אנחנו גם נתרגם את זה. ואז סנדרה ישבה ותרגמה, את זוכרת איך עבדנו על התרגום? כן, כי למדתי את זה אצל במאי דייוויד טאקר, שהוא לימד אותנו... לא לגעת במחשב. הוא לימד אותנו לתרגם מכל מיני שפות. הוא הביא מחזה, והוא אמר, בוא נתרגם אותו בשפת, בכזאת, שפה כזאת, באנגלית, בצרפתית. הוא אמר לשחקנים, כן? לשחקנים, בדיוק. ומי שיחליט מה בסוף יהיה ה... ורסיה שנשתמש בה זה השחקנים. וזה נתן לי ביטחון לתרגם את כיסאות. כי השחקן הוא זה שבוחר את הגרסה הסופית של התרגום, ואני אמרתי לעצמי, זה התחיל מזה שסמי רמי, הגיבורה, קוראת לה, איך קראו לך, אתה זוכר? לפי דעתי לא היה לך שם. לא, לא היה לי שם. ולמה? כי היא הייתה קוראת לו מון שושו, שבתרגום לעברית זה כרובית שלי, ובצרפתית זה שם חיבה.
ואמרתי איך אני אקרא לו, כרובית שלי בוא הנה, כרובית שלי, מה, אני אוהבת אותך, כרובית שלי אתה מתוק ואתה גם מעצבן, כל מיני. ואז קראתי את זה ברומנית, וברומנית היה כתוב פוישור, פוישור ברומנית זה אפרוח. אמרתי, או, והייתי קוראת לו, אפרוח שלי. לא, זה גם מלמד אותך עוד משהו על תרגום, כשאתה... כשאתה קורא הרבה תרגומים לאותו מחזה לצורך העניין, אתה מבין שהתרגום זה קודם כל, או עבר פה אופנוע, זה אחד המקצועות הפחות מוערכים בתיאטרון או בספרות. זה לא סתם תרגום, זה עיבוד מחדש בעצם. עיבוד קליל. קליל, קליל, כי אין... בטח, אבל זה עיבוד. אבל העיבוד, כן, נכון, אבל לא, ואז אתה מבין שמתרגם לוקח לעצמו סוג של דרור וחופש, למשל להחליף את הקרובית לאפרוח. ומה אנחנו עשינו? אפרוח שלי, כן, שזה חביב. גם קרובית זה חביב, אם היינו מעלים את זה עכשיו. לא, כי קרובית יש בזה כמה משמעויות. אבל זה לא, אבל כשאתה אומר... איזה אפרוח מתוק, יש לזה אסוציאציה. זה גם מתאים למוני. מה קרה לך? קרובית זה גם טוב. קרובית זה גם צריכה. אבל בצרפתית יש לזה קונוטציה של מתיקות. ואז זה... את ממשיכה לקרוא לו ככה? מה? את ממשיכה לקרוא לו ככה? כל יום, עד היום? בוא נדבר על זה פעם אחרת. בסדר, בסדר. תחליל לברוקולי. בדיוק. ובקיצור, אז היא לקחה על עצמה את עבודת התרגום, שכמובן המחשב שלנו עם האצבעות, זה לא היה פשוט, כשכמה פעמים גם הלך לנו לאיבוד חלק, כי לא עשינו שם שמור וכל הדברים, אבל זה היה די בהתחלה, אז מבחינת היכרות המחשב, ואני הייתי קורא כל לילה, ואז באיזשהו שלב הכנסתי גם אני לעבודת התרגום, לא במובן הזה של עשיתי את העבודה, אלא התיקונים, את יודעת, יש את התיקונים. וזה כל כך לא מוערך, היום אתה מבין, כי הרי מה קורה בתרגום? אתה צריך לשמור על המשקל, גם ליצור איזה משקל ואת הפרייזינג של המשפט, אם הוא ישתמש בחמש מילים, אז במקור, אז אל תשחק עם יותר מדי מילים, תמצא את העברות המדויקות, שזה בכלל נושא אחר, זה לא רק משמעות וזה, והייתה הנאה גדולה לעבור את זה, כמובן שהיינו לנו, כן? לפעמים זה גם קובע עד כמה הסאבטקסט של המילים עובר. נכון. תרגום מדויק, נשאר הסאבטקסט, וזה כל כך... למשל, יש שם קטע בסוף ההצגה, בסוף המחזה, שהם נפרדים כביכול מהעולם, כי הנואם, יש איש שבא לנאום לפני כל ה... אולי נספר קצת על העלילה למי שהוא מקבל. כן, איך תספר? תגמור את המשפט ותספר את העלילה. או אחד מכם. כל הזמן אני רואה אתכם זזים ומעבירים כיסאות מצד לצד. זה סנדרה וענבל פינטו הענקית הגדולה שהיא הכוריאוגרפית שניסיתי למצוא אותה ומצאתי אותה בדרך לא דרך, אבל היא עזרה לנו מאוד. אבל רק לצורך אלה שלא מכירים את סיפור העלילה, מסופר על זוג זקנים מעל 90, 91 ו-93, זוג מבוגר שנמצאים באיזה מקום מוזר כזה שמדי פעם יש, כביכול משהו דמוי מגדלור בלב ים, במקום שעבר כנראה איזה אירוע טראומטי או העולם כולו או רק המקום הזה, אתה לא יודע בדיוק, ואז הם מחליטים להזמין אורחים למקום המוזר הזה, שיבואו לשמוע את המסה של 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 האיש המבוגר הזה, שזה אני, על העולם, על החיים, את הזווית ראייה שלו על מה הוא, והם רוצים שמישהו אחר יעשה את הנאום הזה עליו, ומזמינים את הנואם, במקור הוא הנואם, אנחנו קראנו לו הדובר לצורך העניין, והוא צריך לנאום בפני אותם אנשים, אבל מה, האנשים האלה הם לא קיימים, הם דמויות, הם לא רואים את האנשים האלה, זאת אומרת, הבמה מתמלאת לאט לאט אורחים
שלא רואים אותם, אבל כן רואים את הכיסאות, את הכיסאות שעליהם הם יושבים. ואז מתחיל להיות איזה דין וחשבון ביניהם ובין האורחים, ואז אתה מבין שזה מחזה שאתה צריך לפענח אותו כקורא, לפני שאתה מתחיל לביים, אתה צריך לפענח מה קורה, מה ההבדל הגילים, האם הם זוג, האם הם, מי יותר מבוגר, היא או הוא. והאורחים הם חושבים, הם רוצים שהם יבואו, אבל אין אורחים. זה לא שהם לא נמצאים כי הם לא נמצאים, אלא הם לא הגיעו אף פעם. זאת אומרת, זה בדמיון שלהם. הכיסא לא בדמיון. הכיסא לא בדמיון. מי שצריך לשבת עליו. נראה לי איזה אורחים מגיעים אלינו עכשיו. אז באמת לפענח את הדבר הזה, זה היה עכשיו, ואז הצלחנו לפענח, ואז אתה מתחיל, נדל לך דוגמה, יש לנו הרשות, אני הכל תחיל מתוך הרשות של המתרגם שיכול לקחת לעצמו דרור, יש שם קטע לפני שהם קופצים למותם אחרי נאום הנואם, לפני נאום הדובר הזה, אני מבקש ממנה שתספר לכולם על זה ועל זה, שתספר, סנדה תפסיק עם זה. רגע, זה החתן, לא? כן, החתן, עמיחי, תגיד שלום. הוויוליסט הבאדי בילדר. שלום, אני הכרתי אותך בזמנו, וחלפתי על פניך, אז אני מבינה שאתה לא זוכר. הלאה. אתה נגן מצוין. תודה. כן, כן. ומדברים פה על פנים וזה, אז גם פניך יפות. אם אני... אז איך, מדי? זה כמו מתי. ומחשב רואים את הסרט. זה פילרמונית בברלין, זה לא פשוט, ואשתו, אלמה שלהם, איזה זמרת, כן, זמרת כזאת, ומה אנחנו? אנחנו זוג. ראיתך בשנייה, אם תתקעו. אנחנו מועמדת לזמרת השנה, סליחה. באמת? זמרת אופרה, אלמה. זמרת אופרה, כמובן. נחזור לסקנים. לא מצו, סופרן. גם הם יכולים להגיע רחוק. אני רואה שלא נגיע, אז לא, זאת אומרת, לא, אני, הרצף, המחשבה, בקיצור, אז אתה מגלה שהמתרגם יכול להרשות לעצמו שינויים קלים ברוח הנושא, אם הם משמעותיים, וזהו, אז היה צריך, אז הוא אומר לה, ספרי להם על זה ועל זה ועל זה, הוא מבקש מאשתו שתספר לכולם, לכל האורחים, על הדברים הכי נפלאים שהיו להם, שנייה לפני המוות. אז החלטתי לשנות את זה כבמאי, והתייעצתי עם המתרגמת, השחקנית, ואמרתי לה, ואז לקחנו דברים מהחיים שלנו. אז אמרתי לה, ספרי להם על הממולאים שהיית מכינה, ואתה יודע, על כל מיני דברים שהיו מאוד קרובים לה, לחיים שלנו, מתוך החיים שלנו, וזה סוג של רשות שלא חשבתי שמותר לקחת בזמנו. והמחזה... זה הדרך אגב, מוני, וסליחה שאני מפריעה לך, זאת הייתה הפקה בשתי רמות, קודם כל זו הייתה הפקה הכי בבית בעולם. נכון. היה משהו כל כך אישי וביתי, וזה היה כל כך תמון במזרח אירופה של שניכם, נכון. אתם הייתם לגמרי בבית שם. נכון. ומה שהצלחתם להוציא אחד מהשני כזוג מהבית, אף פעם לא ראיתי אצלכם בשום מקום. נכון, אני מסכים איתך. לקחתם את זה למקום אחר, והייתם שם הכי בנעלי בית, וזה היה... אני אגיד לך למה, סנדרה, אולי את רוצה לדבר? לא, יש לי כמה דברים. אוקיי, אני אגיד לך למה, אבל אני חושב שזה מה שאת רוצה להגיד אולי. כי הלכנו עם הלב, הנשמה ועם התמימות ועם מה שנקרא beginner's luck, כן? יש דבר כזה. כי אתה לא יודע איך מביימים, אתה יודע, אתה עובד בתיאטרון המון שנים, אתה לא יודע מה מידת ההכנה של הבמה היא לפרודוקציה לפני שהוא נפגש עם השחקנים. אבל התמסרתם. התמסרנו לגמרי, ואני אגיד לך עד כמה התמסרנו. הוא שילוב של צרפת, ורומניה, יונסקו, שכתב את המחזה המופלא הזה. גם מעצבים מצרפת היו, לא? וסנדרה היא רומניה, והמעצבים שלנו הם רומנים צרפתים. צרפתים, זה מה שאני זוכר, צרפתים היו. רומנים צרפתים, כן. הם באו מצרפת והיה עיצוב מהמם.
ואז אז הקטע הוא שהרומניה שהיא יודעת על מה היא מדברת עליה, וחברות של סנדרה מהארץ, סימונה ועוד כמה בנות, שהכירו אנשים בצרפת שגם הם היו גולים רומנים, שזה בכלל נראה לי מופלא. ואז הם המליצו לנו לנסוע בכלל לפריז ולפגוש את הבת... את סמי רמי האמיתית פגשנו. לא קוראים לה סמי רמי, סמי רמיס, זה השם האמיתי, זה עיבוד שלנו. לא משנה. ולפגוש אותה, את הבת של יונסקו, לא פחות ולא יותר. אז נסענו לפריז, ואכן פגשנו את הבת של יונסקו, והיינו בבית של יונסקו, עם הציורים הנפלאים, שהוא גם היה צייר אגב, נאיבי מה שנקרא, ואתה רואה גם שניים שלושה מירות תלויים על ה... על הקיר, והלכנו עם הרגש ועם הזה, ממש ב... והם הכירו לנו, האישה הזאת הכירה לנו את... רדו ומירונה. את מירונה ורדו, שהם בעצם גם גולים רומנים, שהם מעצבים נפלאים באופרות של אירופה, באמת בטופ של הטופ. צלצלתי מיד ליאנקלה, אז הוא אמר לי, זה הגדולה של האיש הזה, אמרתי לו, יאנקלה, תגיד, יש לי אישור בכלל להיכנס למסע ומתן או דיאלוג עם מעצבים מחוץ לארץ? הוא אומר לי, כן, בטח, איזה שאלה. אמרתי לו, אבל זה לא, את יודעת, לוגיסטיקה ועניינים וכסף. וכסף הזה הוא אמר לי, תתפלא, לפעמים זה יותר זול. וברגע שהתחלתי את הדיאלוג איתם, זה היה, הקסם התחיל להיכנס. התחיל להיכנס סוג של קסם. הוא אמר לי, שאלו אותי, מה הקונספט שלך? כי הם צריכים לעצב את התאורה. אמרתי להם, אין לי קונספט עדיין. אמרו לי, מצוין, נקודת התחלה טובה. ואמרו לי, תזרוק רעיונות, כל מיני דברים שעלו לך. באמת, עולים לך רעיונות שאתה קורא עוד פעם ועוד פעם ומתרגם שוב. אז אתה רואה כבר את ההתחלה. אז זרקתי להם כל מיני אסוציאציות שלי, שלפעמים היו בסתירה אחת עם השנייה, ואחר כך שבאתי לראות את המקט, נדהמתי איך הכל בפנים. אז זהו, אז היה שמה שהלכנו עם נטיית הלב שלנו, ואיפשהו זה קרה. ומה את רצית להגיד אני משהו? אני רציתי להגיד גם משהו לגבי רדו ומירונה. א', יכולנו לדבר אומנית שוטפת, ומילה אחת שבאנו לדירה של יונסקו, אז באחד החדרים ראיתי מין אפרוחית כזאת בת 90, שזאת הייתה אשתו של יונסקו שהייתה עדיין בחיים, עם שני רגליים כאלה קטנות על המיטה, כמו מין בובה שאהבה כזאת, זה כל כך דפק הלב, זה she is the lady. ואני רוצה לספר משהו על הדמות מול מה שעשו, מה שעשתה מירונה ורדו. הדמות כתוב שהיא צולעת, קלות. כבר אמרתי איך אני אתרגל צליעה וזה, ואז אנחנו רואים את הציור שהיא ציירה, את התלבושת של הדמות, ואני רואה שרגל אחת יש לה נעל של בלרינה, והרגל השנייה יש לה נעל עם עקב כזה גבוה. זאת אומרת, היא סידרה לי את הצליעה בלי שאני אצטרך לעבוד על זה. לא, זאת אומרת שזה אומן יוצר, זה לא כאלה שהם חושבים על כל פרט למה הוא התכוון, וזה אחד ה... ואם יש לי פה הזדמנות לדבר קצת בכלל על תיאטרון, יש נגיד קהלים, אתה שואל את עצמך, מה, איזה אינפורמציה עוברת להם? מה עובר עליהם במהלך ההצגה? ויש קהלים בארץ, נגיד, יש כל מיני סוגים של קהלים. ואני כל הזמן עושה את התחרות בראש, מי הקהל הכי טוב בארץ, למשל. והגעתי למסקנה אחת, ברורה, שראי השחקנים לא כולם יסכימו איתה, שהקהל הירושלמי הוא הקהל הטוב ביותר בארץ. וזה למה? כי הוא לא קונה חתול בשק. מה זאת אומרת לא קונה חתול בשק? הוא קשוב לכל מילה. עכשיו, זה מוזר כמה אנשים הולכים לקולנוע, כמה אנשים הולכים לתיאטרון ורואים וקוראים ספרים, ובכל זאת מובלים על ידי מניפולציה של הכותב, והם לא מבינים איך הם מוצאים את עצמם פתאום מופתעים ממשהו או מתרגשים ממשהו, והם לא קולטים מה הייתה המניפולציה עליהם. והמניפולציה נמצאת בעצם העלילה, הסיפור, המילה, תאזין מה כתוב. אל תחשוב
אין מילה שהיא כתובה סתם במחזה, אין דבר כזה. ולכן סנדרה תמיד מתפעלת ממני כשאני בא לקולנוע, ואני אומר לה אחרי 10 דקות מה יהיה בהמשך ומה יהיה הסוף. וזה סוג שבדרך כלל אני לא טועה. כי כשאתה יוצא מתוך נקודת ההנחה, שהמילה, שבקולנוע זה גם העניין הוויזואלי, שזה עוד יותר מוסיף על העניין של המילה שעושה לך, אבל ברגע שאתה מקשיב, קשוב לכל דבר ועברה ועברה, אז אתה נהנה יותר, ואתה מגיע לסטיספקציה שהקהל במקום אחר, הולכים רק על ה... בניגוד לירושלמים, רמת ההנאה שלהם הם לא, הם בגלל שהם הם קשובים, הם קשובים מאוד ויודעים לאן הם מובלים. וזה נפלא, זה נפלא לראות בתיאטרון, סתם. אבל קצת... תראה לי, זה היה, אני חושבת שלפני הרבה הרבה שנים, זה היה גם בתיאטרון חיפה, כשהקהל היה של היקים. נכון, נכון, קהל נפלא. הם נפנים ברמות אחרות לגמרי מהקהל התל אביבי. אני לא יודעת, אני לא מרגישה את זה, סליחה צילי, תמשיך. לא, הקהל התל אביב הוא גם נפלא, אבל הוא נותן לך להרגיש, אני אוהב אותך מההתחלה, וזה לא, לפעמים זה לא כל כך טוב. קודם כל בישראל יש קהל נפלא. יש קהל נפלא בישראל בכלל, אוהבים הצגות, מחכים להצגות, הולכים לתיאטרון המון, והולכים לכל מיני סוגי הצגות. מה שכן, דברים השתנו עם הזמן, עם ועדי העובדים, אני זוכרת פעם אחת, וזה ממש קטע, אני בטוחה שאתה זוכר את זה מוני, שעשית בהבימה את ההצגה על העז, העז במוז דו סילביה, יו. אז זה היה, אני זוכרת... אה, בזה ראיתי אותך שבאת, זה נכון. רבקה משולח שתרגמה את זה, ואני ראינו את זה בניו יורק, היא אמרה לי, יאללה, אני לוקחת את זה לתל אביב. היא באה לתל אביב, עשינו את ההצגה, ואז באתי לראות, והיו ועדי עובדים מחדרה. ועדי עובדים מחדרה, והיו אז כבר טלפונים קטנים, והם באו לראות את מוני. עכשיו, הם היו בטוחים, הם כל ההצגה חיכו שברבא ייכנס. אה, כן. אתה זוכר? זה היה פשוט מביך. הם לא קלטו שהם באים לראות דרמה, הצגה, כמו שצריך. כן, אבל אני יכול להבין אותם. אני גם יכול להבין אותם, כי תיאטרון זה... תראה, אני שיחקתי בהצגה של דוסטויבסקי, עיבוד של עדנה לקפיל, עדנה מזיה. לקפיל, אז אנחנו משחקים את זה בוואדי בחיפה, וזה דוסטויבסקי וזה נושא, ואני רואה שנכנסים 7 חבר'ה, שורה שנייה, שבאים ככה, חבר'ה שבאו ליהנות, כי הקפיל, הם חשבו שאני הולך לשחק כולי למל, אתה יודע, שני תפקידים באותו שחקן, והם התאכזבו לדעת שזה רציני יותר ממה שמצחיק, והם, אבל זה גם הכיף בתיאטרון. אני גם רוצה בהקשר לכיסאות להגיד שמבחינה הזאת, המפגש הראשון שלי עם הכיסאות היה מאוד שטחי. ראיתי, קראתי את זה במהירות של, אוי, זה נראה נחמד, ליצן, מוני יודע להיות ליצן הכי טוב. ואני דדה סביבו עם הרגל ככה, אם זה נחמד וחמוד, לא קלטתי. שמדובר בפילוסופיית עולם ניהיליסטית ומורבידית. לגמרי. עם כאב עצום בתוכו. ולכן מהבחינה הזאת של קהל, זה לא עבד כמו שאני חשבתי, אני חשבתי שזה יהיה תחרות למוני וברבא, וטעיתי בגדול, כי בסופו של דבר החומר היה מאוד אליטיסטי, ואכן היו אנשים שבאו עם ציפייה שיהיה איזשהו בילוי, ואני גם כשחקנית נורא רציתי שהם יבלו. הם בילו. הרצון של הבילוי, הם בילו, אבל היו סוג, אם דיברנו על קהלים, אז בדיוק הם עברו את אותה חוויה שאני עברתי. נכון. שהתחלתי ב, איזה נחמד, שני זקנים כאלה מצחיקים חביבים, ובסוף הם קופצים אל מותם לנגד עיני הקהל, ואתה הולך הביתה עם איזושהי מועקה שלפעמים הקלאסיקות גורמות לקהל להתמודד עם חומרים תובעניים ומאתגרים. וגם אתה מבין במובן הפילוסופי, כי הרי מה הם רוצים? הם רוצים להשאיר משהו לעולם, הם עוד רגע הולכים. הם רוצים שיזכרו, שהעולם ידע שהם היו בו, שהם חיו בו.
ויש את העניין הנפלא הזה, את יודעת, נפלא. העניין הזה שאתה מבין שאין טעם בזה. אין טעם. את בן גוריון שהקים את המדינה והיה ראש הממשלה הראשון, שבסדר, היה כזה. אחר כך אפילו לא הזכרו שהיה כזה. וזה מוזר, גם אריק בזמנו איינשטיין היה אומר לי, כן, זה דור, אולי עוד דור, ואחרי זה אתה אוויר, אתה אוויר. ובנקודה פילוסופית הזאת של, של מה אתה משאיר לעולם אחריך, והאם אתה בכלל משאיר משהו, ו, ועד כמה הזכרו אותך בעולם הזה, זה, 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 זה כואב ועצוב. איפה באי לכתוב על הקבר שלי? ממשיכה הלאה. לא נעלמת מודל. לא נעלמת, ממשיכה הלאה. אני עוד אהיה פה ואתם עוד תשמעו. כן, אבל... אבל אתה מדבר עליו, משם זה בא. אבל אתה שורד, אתה שורד בחיים על זה. אתה כל החיים, בין היתר, עוסק בפעולת הישרדות, שלא לדבר כשאתה מגיע לגילאים שבאמת אתה צריך ללכת לבדיקות ולחזור מהבדיקות ולא לפשל ולא למרוח. ו... ואז אתה מתחיל לעשות התחלה של, אתה יודע, סיכומי דרך ועצירות ביניים, וגם זאת עולה, השאלה הזאת, מה אתה משאיר? אני לא מדבר על שחקנים ומפורסמים שרגילים, או אנשי אומנות, או אנשי פוליטיקה, או אנשי סלב, מה שנקרא, שזה עיקר המזון החיים שלהם. ומה עם שאר האנשים, שאר בני האדם, מה הם משאירים? האמת היא, מוני, שמעבר למה אתה משאיר, זה עם מה אתה הולך. כי ברגע שאתה מגיע לקראת סוף החיים, ואתה כבר לא מה שהיית, ונותנים לך להרגיש שאתה לא מה שהיית, ובעצם הזיכרון האחרון שלך שנשאר, זה החוסר אונים הנוראי לקראת הסוף. ויותר חשוב בעצם להרגיש שווה, עד שזה נגמר, נכון. שבעצם היית לא סתם, והייתה סיבה לכך שהיית כאן. מעבר לזה של מה אתה משאיר אחריך. זה נכון, אבל זה היית פה לא סתם, הם רוצים להראות לכולם שהם היו פה לא סתם. אבל זה סתם. זה אבל המסיבה ששני הסקנים עושים בכיסאות, זה חגיגה כזאת, שתתן להם את התחושה של מה שאנחנו מדברים על זה. לחגוג את החיים. הם חוגגים את החיים, שיש להם המון חברים, שיש להם המון זיכרונות יפים, וגם אם הם קשים לפעמים, אבל הנה אנחנו עכשיו עושים את גרייט פארטי, ונכנסים לבמה, כמה כיסאות היו מורים. 42 הוא כתב, יונסקו. אתם יודעים איזה קטע, הבוקר ירדתי עם צ'וי לגינה למטה, צ'וי זה רק ילד. ואני יוצאת מהלובי של המלון, ומהצד נכנס כיסא ענק, שהם לא מצליחים להכניס אותו, כיסא עם פיתוחים לבנים גדולים, שזה אמרתי, זה הכיסא של המלך? נכון. שאפילו אני לא יכולה לטפס עליו כל כך גבוה. כן, אבל... זה היה כל כך מצחיק. תקשיב, מוני, אבל תקשיב, בסך הכל, מה שאמרתם קודם, על המחזק. דבר ראשון, אני כבר כמה ימים עם מצב רוח לא טוב, והבעל שלי שלא יגיד לי, מה יש לך? אמרתי, תשמע, אני הולכת לדבר על הכיסאות. וזה מחזה שמעלה כל כך הרבה, מה שאת אמרת, סנדרה, בהתחלה. כל כך הרבה רגשות שמה שאת, אגב, אני קופצת לרגע, כשאתה אמרת שהכנסתם שם משפטים, כמו, את זוכרת הממולאים, כן. אנחנו חושבים שתיאטרון אבסורד, מי רוצה לראות תיאטרון אבסורד, או תיאטרון בכלל אבנגרד, אבל במה שאתם עשיתם זה הרבה יותר אקססיבול, הרבה יותר נגיש, בגלל כל מיני דברים קטנים שתיארת, אבל תזכור שבמחזה הזה, אתה עושה מה שאתה אמרת חשבון נפש, היא שם שואלת אותו משהו, לו רק רצית, היית יכול להיות זה, והיית יכול להיות מלך. להחמצה, תחושת ההחמצה בחיים. וזה דבר שהמעניין הוא שהוא מופיע בכל כך הרבה סרטים ומחזות. ב-On the Waterfront, חופי... לגמרי, לגמרי. איך זה נקרא, לא חושב, המון מחזות מתעסקים בהחמצות. ופתאום... חנוך לוין, מה זה, זה המציא את זה. מי? חנוך לוין. כן, נכון, הרבה לפניו גם. אבל המחזה הזה יש בו כל כך הרבה, הוא כל כך יורד לרבדים עמוקים, אתה יודע, של הנפש שלנו, שאני חשבתי, כבמאי שחקנית, לאן הלכתם בשביל לשלוף את זה
שניכם, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, הבאר שלהם, הם מוצ'ר שלכם, של הרגשות. אני חושבת שהשילוב בין הנושא הכבד של פרידה מהחיים, מול המתיקות של שני הסקנים האלה, עשו את הדבר לאפשרי. כי הוא גם כתב אותם כשני יצורים נורא שקל לאהוב אותם. הם היו, הם נורא מתוקים, הם מדברים אחד עם השני והם עוזרים אחד לשני ומעודדים אחד את השני ומכניסים את הכיסאות ביחד לבמה לארגן את המסיבה. יש להם בונדינג נהדר והם עצמם, הם צוות, בדיוק, והם אנשים נורא שקל לחבב אותם. לכן גם כשנפרדים מהם, כשהם קופצים מהגובה, שאני מתפתה לספר את הפטנט, כי קפצנו מקומה שנייה. לא, הקהל נתקע נשימתו. הם סידרו לנו שם מקום שאנחנו יכולים, הופ, אבל מבחינת האשליה זה היה מאוד גבוה. יש אשליה אופית, כן, כן. כאילו שאנחנו נופלים. אפרופו אשליה, אחד הקטעים היפים בהצגה, הייתה שהיינו רצים, רצים, מכניסים עוד כיסא. לא לספר. למה? אתם הולכים לבלוט את זה עוד הפעם. אתם תביאו את זה עוד הפעם, במיוחד היום, לאנלוגיה של היום. אנחנו לא יכולים לעשות, כי, סליחה, אני אפשר כתובר. אחד הדברים, דיברתי עם שלויים על בר שביט, זיכרונו לברכה, שהם שיחקו את ההצגה הזאת בהבימה. ובליה קניג, איפשהו בשנות ה-60. והם אמרו לי, זה הצגה לצעירים, עוד כמה שנים אתם לא תוכלי לעשות את זה. זה נורא, זה עבודה פיזית קשה נורא. כי זה הצגה פיזית, זה רק צעירים שיכולים לשחק מבוגרים. נכון. ולמזלי, אני ראיתי הצגה כמה שנים לפני זה בפסטיבל ישראל של תיאטרון גרוזיני, של ריצ'רד השלישי. ריצ'רד השלישי של סטרואה. של סטרואה, במאי ענק ונפלא. ואני רואה ריצ'רד השלישי, וריצ'רד לא בא ככה לבמה, לא רואים אותו נחק, כי הוא, כל השחקנים משחקים משיכת רגל כזה, וראיתי שהוא משחק משהו אחר, ואיזה מין, זה לא אפילו צלייה, זה אפילו הליכה בסגנון כזה, כאילו הוא לא רצה להסגיר את נחותו, ורק אחר כך, כשממליכים אותו, אחרי שהוא כבר הצליח לחסל את חצי ממשפחתו וקרובה וכאלה, יש את רגע המלאכה, אני לא איך קוראים לזה, שממליכים אותו למלך, רק ברגע הזה כשהוא מוריד את הגלימה, מסיר אותה מעליו, רק אז הוא בחר להיות עם גוף כזה, הוא עשה את התנועה. ואמרתי, רגע, איך זה יכול להיות? זה לא לפי הספר. אתה היית צריך להיות ככה מההתחלה, מה אתה מראה? ואז נפתח לי הראש לעוד כיוון, שאתה לא חייב, כמו שלימדו אותנו, לפחות בבית ספר למשחק, להיות עקבי עם הדמות שלך. לא, אתה לא חייב להיות עקבי. אתה יכול להיות קל רגליים, אתה יכול עם הליכה כזאת, ויכול להיות עם הליכה אחרת, לשנות אותה תוך כדי המחזה, שזה אחד התגליות. והחופש הזה, לצאת לרגע מהמתוד, חונכתי וגדלתי על ברכיו של ממשיכו של סטניסלבסקי, ליסטרסבר, שפתאום אפשר לשבור את זה, אפשר לשבור את זה לרגע, כל עוד אתה שולט בזה. וזה אחד ההנאות הגדולות שלי בבימוי של ההצגה הזאת במשחק. הייתה בעיה, כי הייתי צריך לתת הערות לשחקנים. ובעצם השחקנים, תתקרבי, את כי את רחוקה, הראש שלך קטן והראש שלי... כי אני נשנת, אני... אבל אני לא רוצה... אבל תמיד ככה גם כן, אני כבר על שתי קריות יושבת. לא, לא, גובה למרחק. אז זהו, אז כבמה יש לך בעיה, כי אתה לא רואה את עצמך, כי אתה גם משחק, ויש לך שחקנית שהיא במקרה גם אשתך, אז אתה צריך לתת לה הערות. לא במקרה, בכוונה. כן, ואתה צריך לתת הערות לשחקנים, כבמה אתה צריך לתת להם הערות בסוף חזרה, ואז יוצא שאין עוד שחקן לתת לו הערות, יש לך בעל שבקיצור... שאומר לאשתו עכשיו, קבלי הערות. לא קבלי, הוא אומר לה מה לעשות כל הזמן. וגם אם לא הייתי אומרת את הטקסט בזמן, הוא היה אומר אותו במקומי. סנדרה היא מאוד קשה בהצגות הראשונות, כמעט בלתי אפשרית
לוקח לה זמן. נשכה תהליך ארוך. לרוב השחקנים אגב, אני רואה... אני לא ראיתי. אני לרוב השחקנים, שאני מכיר, מה גם שיצא לי לעבוד פעמיים על אותם דברים שעשיתי בעבר, ואני רואה איזה אידיוט, איזה קבעות מטופשת הייתה לי אז על רעיון מסוים. זאת אומרת, הראש צריך להיות פתוח תמיד ולדעת לקבל תמיד את האחר. אבל הצלחנו, הצלחנו, היה לא קל. היה לא קל, אבל המחזה הזה, כל היופי, זה לא רק על יחסים של האנשים המבוגרים האלה ומה שהם עוברים, יש גם רקע של עולם. בתוך איזה עולם הם נמצאים? והעולם הזה... יש אמיתות שאי אפשר לברוח מהם, והחלק הכי יפה, אני חושבת, בתוך כל האמת הגדולה, שאתם, עם כל זה שאתם יודעים מי מעורכים רמי המעלה שצריכים לבוא, וכל האנשים הכי חשובים שאתם מכירים, וכל הסלבריטאים של אז, מסתכלים רק בעצמכם ובאנושיות של היחסים האמיתיים, כי זה מה שנשאר. ובכל זאת אתם משאירים משהו אחריכם, כי יש לכם אחד את השני ואת עצמכם. הלוואי, הלוואי וזה תופס גם אצלנו באזור הפרטי. נכון. זה משהו שצריך לחשוב עליו, כי זה מקיש חזק נורא, ולא יעזור באיזה תקופה חיים, בסוף נשארים עם הדבר הכי קרוב לפופיק. וזאת האמת לאמיתה. וזה נכון. יצא, אני חושבת שהחיבור הזה בין שניכם לבין המיקום הזה במזרח אירופה ששניכם יודעים טוב, והבית ששמתם לכם בתוך הבמה היה פשוט מקסים, מקסים. כן, מקסים. כן. איש נפלא, איש להיזכר בזה. הזאת. תשמעי, זה היה, לתדמתנו זה הייתה גם הצלחה. זה, כי אני אומר לתדמתנו, כי ינקלה אגמון תכנן את זה ל-30-40 הצגות, וזה רץ מעל 120 הצגות, וזה היה הישג כביר, מבחינתי, גם מבחינת האוניברסיטה, שתמיד יש לי משהו שלא סגרתי, כי עזבתי באיזשהו שלב את הלימודים לצורך לימודים במקום אחר, ואיפשהו הרגשתי צורך לסגור איזה מעגל עם כל המורים הנפלאים שהיו לי. את לא יכולה להגיד... גם סנדרה ולי, אותם המורים היו בתיאטרון. נכון. פיטר פריי. סנדרה ואני למדנו יחד באוניברסיטה. עד שאני עזבתי למשהו אחר, זה מעניין. עד שאני את בעצמך פרופסור. איך? שאני מזכירה את זה, עליי זה עדיין עושה רושם. כן, אבל תקשיבי, אני מדברת, מנסה להעביר את הרעיון על איך מגיעים לדמות, מה שאני שואלת אתכם. ואתם עושים את זה, אז באיזשהו מקום, את יודעת... זה מה שאת מלמדת? זה מה שאת מלמדת? איך לשחק? אני מלמדת בימוי, כן, זה בימוי שחקן, הכל. אני מלמדת לעשות סרטים. על כל האספקט. לא הבנתי, אבל בענייני משחק, את גם עובדת? יש לי, אני כן, אני מלמד את המשחק מול מצלמה, אז את אומרת... כן. היא כותבת הודעה... לא, הודיעו לי שמחר ב7:30, אני נוסעת לכנרת. למה? כי יש לי שם מפגש עם איה קפלן, הבמאית האהובה עליי. יש כסף מזה? כן. לא הרבה, אבל... ברור כולה. הנה, חזרנו על הבמאי מצא את הכסף? יש כסף מזה? לא, זה תגיד, אז מה שאותי מעניין מאוד, זה כמה אתם נצמדתם לתיאור הבמה של הכסף? אני לקחתי את כל מה שיונסקו המליץ לי. כל מה שיונסקו המליץ לקחתי. הוא מתאר שם, המחזאים הגדולים מתארים את הבמה שלהם לפרוטרוט, אם זה פינטר, אם זה אולבי, אם זה שייקספיר, ואם זה יונסקו, ועל אחת כמה וכמה בקט. אז הלכתי לגמרי עם כל מה שהוא המליץ לי, 7 דלתות לפחות, שהחלונות שמהם קופצים נמצאים בגובה מסוים לתת את האשליה, שיש אשליה שהם נמצאים באי בלב ים, שיש בו אולי מגדלור או משהו כזה. לקחתי את כל ההמלצות, ואני אגיד לך עוד משהו. אני גם קראתי דברים שהוא כתב, יש לי ספר פה, קטנצ'יק ירוק, של יונסקו, שהוא כותב דברים, עתיד ועבר, לא יודע איך הוא זוכר, לא זוכר איך כתוב, מה הוא כתב. אני נסעתי לפריז, ישבתי שבוע במרכז פומפידור, ראיתי הכל שקשור וקראתי כל מה שאפשר היה
לקשור אותי לנושא של יונסקו והכיסאות. היינו בתיאטרון שהוא הופיע, שעשו את זה פעם ראשונה. כן, בסדר. תיאטרון קטנצ'יק. אני גם ראיתי ורסיה מצולמת של שחזור משנות ה-50, סוף ה-50 של ההצגה הראשונה, וראיתי את הטעויות גם, ראיתי טעויות, ושזה בלט לי נורא בהפקות. אבל מה רציתי? אז הוא אומר, יש לו אמרה אחת, הוא אומר כזה דבר, אני לא בוחל בשום אמצעי שיעזור לי להוציא את הקהל, להעיר את הקהל מתרדמתו. זאת אומרת שהוא לא מתבייש לעשות כל מיני מוטיבים שיגרמו לקהל להיות בעניין. האם מוזיקה זה... זה שקצת מזכיר, אם דיברנו מקודם על קולנוע, שלמשל הקולנוע המזרח, של המזרח האוריינטלי, האסיאתי, המזרחי, קונפו וכל האלה, הם היו עושים הרבה טעויות של קאטים, זאת אומרת, של כיוונים. וכל הזמן אמרתי, מה, הם אנשים שעובדים בקולנוע, מה, הם לא יודעים שהם עושים את הטעויות האלה? הם עשו את זה בכוונה. הם עשו את זה כדי שאתה תבין, אופה, זה לא הגיוני שהוא יצא מימין ועכשיו הוא חוזר לי משמאל. נכון, ג'אמפקאט, נכון. אז זה אחד הדברים, ואז... מה עם המוזיקה? המוזיקה למשל, כמה היא תפסה, או כמה... עבודת מחקר, עם לידור, עם אלדד לידור הגאון. אני היה לי צליל מסוים שמאוד רציתי אותו. הייתה לי איזו מוזיקה שהלכתי עליה, ואחר כך בנים... מה שאתה לקחת משהו לטון והבאת לו? לקחת פרזה מסוימת? לקחתי פרזה, שכחתי איך קראו למוזיקאי הענק הזה, שכחתי, ואמרתי, זה מדבר אליי. אז הוא אמר לי, קודם כל אפשר לקחת את זה. לא, לא, לא זוכר. לא משנה. ומאוד אהבתי את זה, ואז לידור הלך על זה, ואחר כך יש את המוזיקה של הכניסה של הכיסאות, שזה גם בקשות. כן, הלכתי ו... אני מתחיל, התחלתי ממוזיקה, השקעתי המון עבודה במוזיקה, המון המון עבודה ושעות של להבין מה אני רוצה. ותאורה, היה לי את פליס, תשמעי, היה לי את כל הטובים ביותר. היו לי את הטובים. והיית מועמד כבמאי השנה, וזאת הייתה הצגת השנה. כן, הייתה הצגת השנה, וזכיתי גם. נכון. בפרס, אני יודע, במאוד בכיר. שאני לא, בדרך כלל לא משוויץ בדברים האלה, אבל... בגלל שיש לי תסביך אקדמאי שלא סגרתי עניין איתו, אז מאוד, מאוד... אבל בגלל זה רצינו לדבר איתך על ההצגה הזאת. היה לי ברור שרק זה. כולם מכירים אותך מכל הדברים האחרים שלא צריך לדבר עליהם כל כך הרבה, ואני יודעת שאתה גם לא אוהב את זה. אוהב הכל, אוהב הכל. גם סנדרה. לא, אבל אמרתי לציבי, בואי נעשה כיסאות, כי אף פעם לא דיברנו על כיסאות. כן, אבל חבל שהצופים שלנו לא רואים... תן לי לספר להם את הסוד. רק להגיד מילה אחת, כל אחד... זה מתקשר עוד שלה. יש בגוגל, אני לא הספקתי לראות, כי רק הבוקר הצצתי, יש קליפים של חלקים מההצגה. שלנו. שיש גם את הטקסט, לא שלכם. אני עשיתי את זה נורא... אני ניסיתי להשיג אותו, אני מתכננת ללכת לארכיון של הבימה ולצלם את זה. את מה? שיהיה לנו את ה... כיסאות את ההצגה. הטקסט. הבעיה עם הצגות מצולמות, כי בדרך כלל מצלמים אותם בשבוע הראשון, כדי שאם... זה לא יוצא מספיק טוב. שזה יהיה ארכיון, לא. אנחנו... אז מה, בהצגה הזאת אף לי כיסא אחד לקהל, אף לי כיסא באמצע ריקוד. כן, אז זה לא... אבל עכשיו אני מרשה לסנדרה... רק להגיד מילה אחת שיש לתיאטרון האנגלי, National Theater, היום יש לו, הוא מצלם המון הצגות עם איזה 5-6 מצלמות, ומקרינים את זה, אני לא יודעת אם זה הגיע לפה גם. אני חושבת שחלק מהדברים עשו פה, אבל הם עושים, הם באמת כן, הגיע. הם עושים הפקות מקצועיות, משהו, זה לא הפקות ראשונות. לא, לא, זה התחיל פה בארץ, אבל הצגות מצלמות, אין מה לעשות, האומנות הזאת של צילום, של תיאטרון, לא, לא, לא דומה. דומה קצת, אבל... אתה לא יכול לעבור את החוויה בהצגה מצולמת, אלא אם כן היא מובנית, אלא אם כן, כמו שאת אומרת, בלונדון 5 מצלמות, אז יש גם בימוי כזה, גם התאורה היא מתחשבת בזה, יש כל מיני אלמנטים שאי אפשר למזליג בין שניה. תגידו, יש משהו, בתוך כל התיאור הזה של ההצגה, זה פתאום זרק אותי לכל התקופה של הקורונה. שאנשים היו סגורים בבית ורק דמיינו את החיים והזיזו את הדברים ממקום למקום. כיסאות? יפה אמר. זה הכיסאות?
ממש, אגב, ממש, ממש. זה, אגב, זה אגב מה שנדרש היום מתיאטרון. היום, פעם כשהיינו עושים הצגות אקטואליות, מה שנקרא, או דוקומנטריות בתיאטרון העירוני חיפה, עם נולה צ'לטון וישוע סובול, תמיד האשימו אותנו שאנחנו קרובים מדי לאירוע ונותנים לו אינטרפטציה. זאת אומרת, אם עזה היה מלחמת יום כיפור, או אתה יודע, דברים מהסוג הזה... לא מספיק רחוק בזמן. אמרו, אתם צריכים לקחת מרחק, ואני חושב שלא. אני חושב שצדקה נולה וצדק יהושע, שלא צריך לקחת. מי שרוצה שיקח לו מרחקים, לא חיים הרבה זמן, ואין לנו את הזמן לעשות את זה. אבל מה שקורה היום, ואין לי ספק, שזה הדבר החשוב ביותר של באחריות של התיאטרון והאמנות בכלל, זה לא רק to entertain ושיהיה לך כיף ונעים ועברת כמה שעה ושכחת את צרות הקורונה או העולם הזה בכלל, אלא כן להתייחס. ואני שומע, את זורקת עכשיו הכיסאות, הכיסאות, בואי... חייב להיות עכשיו. לא לעניין של קרוב, הראש קרוב למצלמה, יש לך ראש מאחורה, תראי לך שאני... הנה, הנה, תראי, את רואה מה קורה? סתי. לא נורא, לא. כזה מפמיר לך. הגמד המאורה, תראי עכשיו, אנחנו באותו גובה. תפקידו של התיאטרון היום להתייחס לזה. ואין קלאסיקה יותר מתאימה לקורונה מאשר הכיסאות למשל. ועוד... בכלל למה שקורה היום. ועוד מחזה אחד שאתמול סיפר לי חבר שהולכים לעשות בארץ, והוא סיפר לי קלאסי, משהו על קלאסיקה שאסור לי לגלות, שהוא מאבד, הקורונה השלימה לו וסגרה לו מעגל, דווקא נושא קלאסי, מחזאי קלאסי. אז זהו, אז זה התפקיד. ואז, ועכשיו סנדרה תספר לכם, ואני אעשה רק דוגמה, כי... על אפרופו ההמלצות של יונסקו, הוא ממליץ ומה לקחנו מההמלצות שלו ששאלתם. יש שלב בהצגה שאני פותח את הדלתות, והיא תמיד נכנס ומזמין את האורחים פנימה, וסנדרה הולכת להביא את הכיסאות. לפעמים מגיעים שלישיות, מגיעים צמדים, וזהו. והוא רצה ש... כי הוא היה נורא מחובר כמו בקט, לעניין של התפיסה העקרונית של הסרט האילם, של התנועה, המושונמית. ואז, תמשיכי. אתה רואה, סנדרה. אז הוא רצה שהיא תהיה בכל מיני מקומות פעם. ואז מוני בא עם רעיון. לא אני, זה יונסקו בא עם רעיון. אני לא זכרתי שיונסקו משום מה... יונסקו עם ליצ'ס. לא, יונסקו. שהייתה מלבישה שלנו, ומוני הלביש אותה עם אותו בגד בדיוק כמו שלי, והייתה באותו גובה כמו שלך, כל הנתונים האלה חשובים. נכון, ואז... נכנסתי, יצאתי, נכנסתי, יצאתי, נכנסתי מפה, נכנסתי משם, ואז נכנסתי שמאל במה, ואחרי שנייה נכנסתי... מימין במה. כן, וזאת הייתה מלבישה, כלומר, מישן אימפוסיבל, וזה היה כל כך מהר, וזה המשיך כאילו בלי ש... מאוד קולנועי, זה מאוד קולנועי, זה כמו הקאט. אז יונסקו המליץ, הוא אמר, חשוב לראות שהיא רצה במקום, אפשר להשתמש... בכפילה, הוא אמר, ואולי אפילו בשתיים. וואו. אפילו יותר, זאת אומרת שהוא שובר את מחסום הריאליזם. אני לא רציתי לשבור את מחסום הריאליזם. רציתי כל הזמן שיחשבו, יואו, היא רצה מהר מאחורי הקלעים להגיע לדלת ההיא. והם לא קלטו שזה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי. מאחורה עומד עובד במה, או פועל לטכנאי שלנו ששם לה את הכיסאות בידיים. וגם שלא... אנחנו מגיבים לקונבנציות, זה חייבת להיות אי, אבל... אני קיצרתי לה את הדרך, כאילו אם ריאלית היה צריך להגיע, היא הייתה צריכה להגיע בעשר שניות, אני גרמתי שהיא תגיע בשבע שניות, כאילו. ואז הקהל לא הבין מה קרה פה, אמרו, תמיד ההערה שלהם אחרי הצגאות, וואו, כמה רץ שמה. הם בכלל לא קלטו שהייתה תפילה. ויונסקו המליץ אפילו שתהיה עוד אחת, שתצא בכלל, שתשבור את זה, ואני לא רציתי לשבור את זה. אז הוא היה... מוני, אתה לא... סנדרה התחילה להגיד על הסוף, זה מה שהתכוונת? כן. מוני, לא תרצה לביים את זה עכשיו עם זוג שחקנים צעיר? כן, אני ארצה מאוד. אני הייתי... היום, תשמע, אני לא סתם הייתי עצובה כמה ימים, כי האנלוגיה, או המטפורה, להיום, שוברת את הלב, מה לעשות? נכון. זה גם כל פעם נוגע לנו במקום אחר, כי אנחנו... כל הזמן אנחנו... את מתבגרת, אני לא. כי הוא כל הזמן משתנים, משתנים אמרנו, לא מתבגרים, לא. ממשיכים הלאה, מה שנקרא. אז זהו, אז
אני רק רוצה להגיד משהו לסיום. אבסורד, מה זה אבסורד? מה זה תיאטרון האבסורד? שזה אחד הדברים המרתקים. אני באמת, בעיניי, כל המחזאים האלה, שלא מתעסקים אך ורק בריאליזם, אלא גם נותנים איזה משהו נוסף, שאנשים נותנים לקרוא לזה אבסורד, שאני לא חושב שזו בדיוק ההגדרה. אני לא חושב, תדעת, אלא אנשים שמחזאים שהצורה הוא הנושא, היא הנושא, שזה... אני יכול להביא אתכם ל... ביוגרפיות וזה, על סיפורים כאלה וזה, לא משנה, אבל הייתי בחוג דרמטי בכנער, ברמלה, ואז הגיע, לא נולה, הגיע עדנה שביט. וואו. ועבדנו כסטאז' ילד ב-17, אנחנו לא יודעים מה זה, והיא באה לעבוד ברמלה, העיר הזאת, כדי להשלים הכנסה, ועבדנו על הזמרת בעלת הכרה. וואו. ויש שם בעזרת בת הקרחת, מישהו אומר את ימי השבוע שם, זה אומר שלישי, ראשון, שבת, חמישי, שישי, רביעי, משהו כזה. אז היא נתנה הערה לשחקן שעשה את זה, אמרה לו שלישי, רביעי, להגיד את זה בצורה כזאת, איטית. ואז הצבעתי ואמרתי לה, אם אלה ימי השבוע שלו, בעולם שלו, זה הסדר שמתחילים עם יום רביעי ואחר כך שבת ואחר כך זה, ולא בסדר הרגיל, וזה הסדר שלו, אז הוא לא צריך להגיד את זה. כשאתה שואלים אותך, תגיד את ימי השבוע, אתה אומר, ראשון שני, שלישי, רביעי, חמישי, שבת. אתה לא אומר, מה שאתה בא ואתה צריך להגיד את זה, אתה לא אומר, ראשון, שני, אז אותו דבר בספירה המוזרה הזאת. ברביעי, שני, שלישי, להגיד את זה באותו קצב שלך. שבת, רביעי. כי זה ההיגיון שלהם. שני, ראשון. וכשאמרתי את זה לעדנה, ואני הצבעתי ואמרתי, עדנה, לא, הוא צריך להגיד את זה ככה. הסתכלה אליי. בכעס כזה. וזה היה המחמאה שלה אליי, של איך היא לא קלטה את זה לפניי, היא הייתה צריכה לנסוע את כל הדרך לרמלה. לרמלה. אתה קיבלת את זה כמחמאה? בוודאי שזו הייתה מחמאה. בוודאי שזו הייתה מחמאה. כן, היא הראה את הדרך. היא קיללה אותי, במילים גסות שאני לא, את יודעת, בכל זאת אנחנו, וזהו, ואחרי כמה שנים, אחרי שגמרתי את הצבא, ובאתי לאוניברסיטה, והיא ראתה אותי באוניברסיטה, מה אתה עושה פה? היא אמרה לי, כאילו, אז הבנתי אז, באותו יום, הבנתי שאני מבין משהו על מחזאות האבסורד. זה נהדר, זה נפלא. איזה יופי, אני רוצה כיף. אני לצערי הרב, אנחנו צריכים תכף לגמור, נכון? לא, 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 בכל זאת. אני רוצה להגיד לכם, רציתי להגיד לכולם, יש עוד, המפגש, שנפגוש את שניכם, עושה עוד משהו, שהתחלנו קצת בזה בהתחלה, אבל הצורה שבה שניכם התייחסתם ומתייחסים לאימהות, סנדרה לשלך ואתה לשלך, זה בשבילי, אני חייבת להודות, קנה מידה, הראשון במעלה. לא, לא, זה מחמאה, זה כיף. זה הכי שאפשר לקבל. וגם הקרוסים. גם לאימהות וגם לילדים. נכון. גם סנדרה. עוד יותר, הילדים, פעם אחרת נדבר. אבל סנדרה לאימא שלי, ואני לאימא של סנדרה. היה משהו, משהו. גם השכנו עד יומה. ותראי איך סנדרה, באיזה אהבה וחמלה ו... כמו לשאת ביד אוצר, תארה את אשתו של אונסקו במיטה. נכון. זה היה כאילו לקחת יעלות. אבל... מי מתייחס ככה לאנשים האלה? זהו. אבל... כיף. זה לא הכל מה שאתם רואים, ויש לנו רגעים מאוד מאוד קשים, כמו שאתם... מה פתאום? אין לנו אף אחד. זה אנחנו לא מדברים. מה קשה בחיים? תמה? הכל נפלא. ליד מוני הכל נפלא. תמה, נכון. ואם לא, אז פה ושם, לא, כן. על זה אנחנו ממש... אבל תשמעי... לא, לא, אנחנו לא נקלקל, אנחנו נשאר בטוב. אבל לא, אנחנו צריכים להגיד משהו אחר. רק בטוב. הם מחתנים ילד. מחתנים ילד. מחתנים ילד. אז זהו, אז רק שיהיה נחת. תודה. זה ממש לא אבסורד. תודה לכם שבאתם, נעמתם לנו מאוד מאוד, לקחתם אותנו למקום אחר. ותודה לכל מי שבא, ולהתראות בתזוזמן, תזוזמן בשבוע הבא. ביי מתוקים. להתראות מתוקים. ביי. תודה, תודה. היה יופי. רגע.
רגע, נסגור את הרקורדים. רגע, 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 תכף. זהו. לא, זה ממשיך. זה ממשיך. אני מקווה שזה יקליט. אני מקווה שזה יקליט. אנחנו מקווים שזה יקליט. את יכולה לראות אם זה יקליט, כי אנחנו...